יופי, תחזור אחריי. Мария, вы будешь любить? Какова это? Гад Моше, да Израиль. מקודשת. חבר'ה, אני רוצה לומר לכם משהו נחמד. זו פעם ראשונה, ואני חיתנתי אלפי זוגות, פעם ראשונה שהקלה אחרי הטבעת כבר מורידה את הטול ומתנפלת על החתן. זו פעם ראשונה, הוא מגיע להם מחיאות כפיים, איזה זוג. ככה צריך להיות, ככה יש לה אושר. נכון? טוב, אנחנו עכשיו בשעה טובה, אנחנו ממשיכים עם הכתובה בקצרה. עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בשעה טובה ומוצלחת. אנחנו היום שישי ושבת בחודש טבת מעידים כאן בראשון לציון תיבנה ותיכונן. אנחנו מעידים שהחתן המפואר דניאל בן אדוארד למשפחת גורג'י, השם ישמרם לחיים, אמר לה לכלה, טטיאנה טניה בת אנטולי לבית פנוב, השם ישמרם לחיים, הייתי לאישה כדת משה וישראל. בכתובה זו אתה מתחייב לכבד, להוקיר, לדאוג למשפחתכם, לצאצאיכם עד 120, והכל שערים ובריר ונכון קיים. אנחנו העדים חתמנו, שיהיה לכם הרבה הצלחה. איזה משהו נחמד שאני אוהב לספר. איזה ילד שואל את אבא שלו, משהו נחמד, אפשר? איזה ילד שואל את אבא שלו, אבא כמה עולה להתחתן? אז אבא אומר, אני לא יודע, עוד לא גמרתי לשלם. אז בשעה טובה, Welcome to the club, מגיע להם מחיאות כפיים, איזה יופי. זה הכתובה. מזל טוב, בואי חמודה, שומעים פה את זה. אנחנו מצוין, אנחנו ממשיכים עם 7 ברכות בקצרה. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקילו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם, סוס תסיס ותגל ההכרה, בקיבוץ בנינו תוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה, אמן. שמח תשמח ועם האהובים, כשמח החי יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה בינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצוות חתנים וחוקתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה, אמן. שתה בבקשה כבוד החתן, תתאזר לי עם השנייה. אתה נותן לשתך, רגע, אתה נותן לה לשתות, אתה אומר לה משהו יפה, חרוז נחמד. בבקשה אשתי תשתי. בבקשה אשתי תשתי. יפה, מגיע להם, איזה יופי. בשעה טובה אנחנו מזכירים את ירושלים. שימו לב דבר יפה, אנחנו מזכירים כל יום את ירושלים על ראש שמחתנו. ירושלים תיבנה באהבה, והאהבה מתחילה בבית. נכנסתי לפה
מהעבודה של טניה אמרו לי שהאיש ירושלים, נכון? אפשר להזכיר את זה. אתם בונים בתים, בונים הרבה בניינים. אני מאחל לכם שאתם תבנו את הבית שלכם באהבה גדולה, אחווה ואהבה שאלה גדול, תגיע להם יותר כפיים. יום ירושלים, משהו נחמד לכל האורחים בירושלים. יום ירושלים חל בכ"ח באייר. כ"ח זה כוח. גם ראשי תיבות קלה, חתן. כ"ח ביחד זה כוח. אז תתנו כוח זה לזו והרבה הצלחה. הללי, הללי, אלוהי ציון. הללי, הללי, אלוהי ציון. ואנחנו עם הכוס זכר לירושלים. כן, בטח, תקשרי אותו. תודה. בשעה טובה. בואי חמודה שלי, טוב. בואי, רוצה לשים? אני רוצה להיות לחתן, הם אוהבות חתנים. הקטנים, הקטנות. בואי חמודה. לא, נשמה שלי. זו אחריי. בשעה, את רוצה לשבור את הכוס? כן? אם יש קפה בירושלים, תשכח ימני, נדבק שני זקפי, אם לא יספרך, אם לא יראה, נקוד שלה, הראש שמחתי. בשעה טובה, מזל טוב! זה רגע, לברך את הזוג החדש.